והיום אנחנו נדבר על הגזע הכי פופולרי בעולם, הלברדור רטריבר. עצם העניין, מתחילים. הלברדור ידוע באופי הנוח והחברותי שלו. הוא מאוד אוהב אנשים, מסתדר מצוין עם ילדים ואנרגטי בטירוף. הוא תמיד ישמח למשחק כדור טוב, או סתם ללכת אחריכם לכל מקום בבית. לברדורים חיים בשביל אוכל. הם נושמים ויעשו הכל בשביל אוכל. הם נחשבים לשואבי אבק של עולם הכלבים, מה שהופך אותם למאוד קלים לאילוף עם חטיפים, אבל גם כאלו שנוטים להשמנה ולאכול כל דבר ברצפה. בגלל האנרגיה והכוח העוצמתי שלהם, הם זקוקים למנהיגות. באילוף אנחנו מנצלים את הרצון שלהם לרצות אותנו, אבל חייבים להציב גבולות ברורים. בלי משמעת, הלברדור החמוד שלכם יהפוך מהר מאוד למנוף שמושך אתכם לכל כיוון ברחוב. לברדור הוא בן משפחה מדהים, כל עוד נותנים לו עבודה ומסגרת. הלברדור רטריבר מגיע בשלושה צבעים, החום, הלבן והשחור. אז עד לכאן עצם העניין, ואתם מוזמנים גם לבקר אותנו באתר שלנו, המרקט של יוגב.